שלום כולם, הגעתם לערוץ טוב דה פיסי גיימר. היום דווקא רציתי להראות לכם אני משחק בפיפה 2012 באייפד, אייפד 3 החדש. אתם יודעים שבחג סוכות בדרך כלל היה פרסומות ורוב הארץ יודעים על זה שהיה הפנינג בחג סוכות של סלקום על אייפד 3, שמי שיודע קוראים לזה אייפד סנטר. והיה שם מאוד כיף, היה שם הרבה מאוד דוכנים עם הרבה מאוד טאבלטים. אייפד 3, היה שם הרבה מאוד טאבלטים, והיה באמת כיף, כל מי שהיה וכל מי ששמע על זה, או שראה את זה או ששמע על זה, אז באמת הרוויח בגדול. אז אני אראה לכם היום איך בדיוק נראה פיפה 2012 באייפד, באייפד 3 החדש. וגם אם אתם רואים בהתחלה, איך זה שאנשים מנגנים באייפדים, וזה נשמע כמו מוזיקה אמיתית, באמת, תחשבו שנייה. אני באמת השתגעתי מהדבר הזה, באמת נהניתי שם, ומקווה שגם חלק שהיו שם מאוד נהנו. אני במיוחד נהניתי. ומקווה שזה יקרה עוד פעם גם בשנה הקרובה או בכמה פעמים החודשים, אני מקווה סלקום. אז מקווה שתהנו מהסרטון, להתראות.